הציור שלך, מעט ריקי זקן. לפעמים, פתאום וכך, אתה מרגיש שלא מבינים אותך כל כך. תשמח, כל אחד מרגיש לפעמים פתאום וכך, שלא מבינים אותו כל כך. כל ילד חושב אחרת, לכל ילד רעיון חדש, אחר ממש. לכל ילד יש ציור שלאחר לא תמיד ברור. בחרת כך, תשמח, הציור שלך יפה כל כך. אתה מבין מה ציירת, אם תרצה תוכל לספר. כי יש את מה שכולם רואים, ויש את מה שאתה רואה. מכאן ומשם, הציור שלך מושלם. תשמח, כל אחד מרגיש לפעמים פתאום וכך, שלא מבינים אותו כל כך. מחר תתעורר ויגיע בוקר אחר, תשכח שלא מבינים אותך פתאום וכך. ותזכור, בציור שלך אתה הוא הגיבור.